טוב, אז שוב ערב טוב, לי קוראים אהרון. חלקכם אני מכיר, חלקכם פעם ראשונה, אז לכבוד הוא לי. הפסדתי את ההקדמה של מאיר, אז אני בטוח שמאיר כבר העשיר אתכם בהרבה. אני רוצה בהרצאה הזו לגעת בנקודה שהיא די חדשה במחקר של אלגוריתמים, ולצאת ממנה לאיזשהו מסע, מסע מקיף יותר על מסורת הפולחן הישראלית. אני מדבר דברים באוויר, תכף אנחנו נבין למה אני מתכוון. אז לפני כן, בטח ראיתם עכשיו, לא יודע מה ראיתם בגשם, ראיתם קצת דברים, נכון? מצוין. טבעתם. יפה, אז ראיתם בעיניים, כן, אז כן, ראיתם ממש בעיניים, זה הרבה יותר מכל מה שאני אגיד פה, אבל כשמדברים על הר גריזים ורואים את הר גריזים, בעיקר רואים את הר גריזים של ימי בית שני, עוד של התקופה הביזנטית, נכון? זה מה שרואים באתר, זה מה שאנחנו מכירים המקורות ההיסטוריים, זה מה שאנחנו מכירים החפירות הארכיאולוגיות, אבל אני רוצה לשאול, קודם כל, על הר גריזים במקרא. ובואו נשאל אתכם, כמה פעמים הר גריזים לדעתכם מופיע במקרא? מקום אשר יבחר השם, יפה. אז הר גריזים נזכר די הרבה פעמים מהקללה והברכה, הר גריזים, כן, כן. הלוך על כור העצים. אז יפה, אז מאיר כבר די שומרוני בדעותיו, אבל האמת שבמקרא, בנוסח המסורה, הר גריזים הופיע ארבע פעמים. ארבע פעמים סך הכל. בדקתי, פתחתי קונקורדנציה, שלא פספסתי בטעות. אז כמובן, הפסוקים הם די מוכרים, בדברים מופיע פעמיים. בהתחלה, הציווי הכללי, והיה כי ויחה השם לוקח על הארץ שאתה בשם על הרשתם, נתתה את הברכה על הר גריזים, ואת הכללה על הר עיבל, ואיפה זה נמצא, הלא המה, בעבר הירדן, אחרי דרך מבוא השמש, ובטח היה סקירה קצת גיאוגרפית מן הסתם, על איפה זה דרך מבוא השמש, ואיך עם דרך מבוא השמש אנחנו מגיעים ישר לאזור הזה שלנו, של הר גריזים ועמק שכם, בארץ הכנעני היושב בערבה, מול הגלגל, אצל אלוני מורה, אלוני מורה, אלון מורה, הכינוי למרחב של, של אזור שכם, הגלגל, שוב, אני לא יודע אם דיברו על זה או לא, אבל יש, לא דיברו, יש כמה וכמה הצעות לזהות את הגלגל, הטובה ביותר, בוא נגיד ככה, אם לוקחים גם את הממצא הארכיאולוגי, זה חיבת אבן הציר, נכון, שנמצאת כמה קילומטר מזרחית לשכם. וכן, הפסוק הזה שאומר שכשאתם תעברו את הירדן, כשאתם עוברים את הירדן, לבוא לרשת את הארץ, ושמרתם לעשות כל החוקים והמשפטים. ותיאור יותר מפורט, יש לנו בהמשך ספר דברים, ויצב משה את העם ביום ההוא לאמור, אלה יעמדו לברך את העם על הר גריזים, ועוברך אבן את הירדן, כן, מעמד הברכה והכללה, כמצווה בספר דברים, ראובן, שמעון לוי יהודה, יששכר יוסף ובנימין, ואלה יעמדו על הכללה בהר עיבל, ראובן גד ואשר וזבולון דן ונפתלי, ואז יש את כל המעמד של הכללות והרור, וכל מה שאנחנו מכירים מספר דברים. אז זה ממש שמופיע לנו בציווי, ו... ספר יהושע מתאר לנו את הקיום של הציווי הזה בימי יהושע, זה בפרק ח'. אז כמובן שזה מתחיל, לא קראנו את כל הפסוקים, אנחנו נחזור על זה תכף שנגיד גם מילה על הר עיבל. אז יבנה יהושע מזבח להשם לאלוהי ישראל בהר עיבל, כאשר ציווה משה עבד השם פה בספר דברים, את בני ישראל כתוב בספר תורת משה, וכולי וכולי, וזה לגבי, כן, זה לגבי המזבח בהר עיבל, ו... כל ישראל, זקניו, שוטרים, שופטיו, עומדים מזה ומזה לארון, נגד הכהנים הלוויים, נושא ארון ברית השם, כגר כאזרח, חציו אל מול הר גריזים, כלומר, בצד של הר גריזים, וחציו אל מול הר עיבל. נכון? אנחנו יודעים שמול זה לא מנגד, כמו שאנחנו, היום שאנחנו בעברית מודרנית, אומרים מול, אני עומד מולכם. נכון? אני בעצם צריך להגיד שאני עומד כנגדכם. כן? אין לי שום דבר נגד אף אחד פה, אבל אני... משתמש פשוט בביטוי המקראי, אל מול זה באותו צד, ש,
של הר גריזים. אז לגבי יהושע ח' יש פרשנויות, האם זה מעמד אחד שקשור לבניית המזבח על ידי יהושע ואחר כך מעמד הברכה והכללה בהר גריזים והר עיבל, או שמדובר בשני אירועים נפרדים, שאולי אפילו לפי חלק מהפרשנים, כבר פרשני חז"ל, הראו אפילו בפער מסוים של שנים, והנה בדיוק אריה נכנס, אני תמיד שומע את זה ממנו, איך הוא מוכיח שזה מדובר על אירועים שונים בפער נוסף. בכל מקרה, זה האזכור של הר גריזים. יש לנו עוד אזכור אחד שלא תמיד זוכרים אותו, אבל זה האזכור בספר שופטים, פרק ט', האזכור של יותם, נכון? יותם הקטן, שיותם הקטן הוא נשאר מבית ירובעל, נכון? מבית גדעון. יותם הקטן, כן. ומאיפה הוא מגיע? הוא עולה להר גריזים, אבל מאיפה הוא מגיע? הוא מגיע מעופרת אבי העזרי. עופרת אבי העזרי, לפי ההצעות האחרונות, בשנים האחרונות, מקובל לזהות אותו עם חובת צור, מתחת להרק בורין, כמה קילומטר מערבית לנו, פה על הרכס שלנו. ואז יותם, שהוא נותר, כן, אחרי שאבי מלך חיסל את כל האחים שלו, ויאספו כל בעלי שכם וכל בית מילו, וילכו והמליכו את אבי מלך למלך עם אלון מוצב אשר בשכם. אז אנשים של שכם ואנשים של בית מילו, תמיד חשבו שבית מילו זה איזשהו מבנה בתוך שכם, לאחרונה הצענו לזהות את בית מילו בתל צופן, שנמצא מעל עין בית אלמה, שמשמר אולי את השם בית מילו, וזה מקום של מילוי מים, אני מקווה שזה זיהוי שיתקבל, אבל זה זיהוי שיצאנו רק לאחרונה. בכל מקרה, שני המקומות הללו נמצאים למרגלותינו, מצפון לנו, גם שכם עצמה וגם התל שנמצא 4 קילומטר מערב ויותר על נחל שכם, ויותם עומד למעלה. איך אני יודע שעומד למעלה? כי כתוב, ויגידו ליותם, וילך ויעמוד בראש הר גריזים. כלומר, כל האנשים למטה בעמק נאספים כדי להמליך את אבי מלך, רוצח המשפחה, והשריד היחיד עולה לראש הר גריזים, וישא קולו ויקרא, ולא הבאתי לכם עכשיו את כל המשל, כי זה משל, נכון, נכון, יפה מאוד, זה משל נפלא, אבל אנחנו רוצים, כן. שאותיר עד כמה מטבעות לשון ומחשבה ורעיונות אין ספור, אבל אנחנו ברשותכם, אנחנו, הנושא של המשל הוא לא ענייננו היום, ולכן הסתפקתי ככה בתיאור הזה. אז מה אנחנו למדים? אנחנו למדים מזה שהר גריזים יש לו חשיבות, לא כמקום יישוב, לא עיר, לא כפר, אלא כמקום שיש בו מעמד של ברכה וכללה, וגם, אם תרצו, גם בסיפור של שופטים, נכון שזה גם מתאים גיאוגרפית, הרי הוא בא מעופרת אבי העזרי, אז הוא עולה לראש הר גריזים, ואבי מלך ממליכים אותו בשכם, אבל יכול להיות שיש פה גם איזושהי אמירה, לא סתם יותם, שהוא הגיבור הטוב בסיפור, הוא נעמד על הר גריזים, כי זה הר שיש בו כבר איזשהם סגולות, איזשהם משמעות, הר הברכה, יפה מאוד. אז זה במקרא, בנוסח המסורה אנחנו מכירים. אנחנו מכירים את הר גריזים גם במסורת השומרונית, אני לא ארחיב על זה, כי אני מניח שעוד ירחיב אולי אחריי, אבל הבאתי כמה דברים, כמה אזכורים של הר גריזים ממסורת שומרונית. אז הדבר הראשון זה, יש לנו את התורה השומרונית. אתם יודעים שנוסח התורה, שאנחנו מכירים אותו כנוסח המסורה, זה נוסח התורה היהודי, נקרא לזה כך. ויש נוסחים של תורה, שנקרא נוסח שומרון, שהשתמרו בכל מיני גלגולים כאלה ואחרים. יש לא מעט הבדלים בין הנוסחים, אבל בגדול מדובר על אותם 5 חומשי תורה. אחד ההבדלים הבולטים ביותר, זה הדיבר העשירי בעשרת הדיברות. כן, עשרת הדיברות זה לכאורה, נכון, הקודקס החוקי החשוב ביותר, נכון, שמקבלים בהר סיני, ובנוסח השומרוני, בשמות כף, רשום כך. יש את לא תחמוד בית רעך, אז בנוסח המסורה יש אחרי זה עוד לא תחמוד, נכון? לא תחמוד, יש את רעך ושורו וחמורו.
בנוסח השומרוני רשום משהו אחר לגמרי. רשום, והיה בעובריכם את הירדן, תקימו את היוונים האלה אשר אנוכי מצווה אתכם היום בהר גריזים, וסתה אותם בסיד, אותו ציווי שאנחנו מכירים על הר עיבל בספר דברים, כאן מופיע כחלק מעשרת הדיברות בהר גריזים, ובנית שם מזבח, מזבח אבנים, לא תניף עליהם ברזל, אבנים שלמות תבנית, מזבח השם לוקח, הר גריזים כמילה אחת, נכון? אז זה האזכור של הר גריזים, כלומר, בעצם הר גריזים זה כבר לא רק מקום של איזשהו מאורע חד פעמי של מעמד ברכה וכללה, אלא יש לו איזשהו משמעות מאוד מאוד חשובה, רוחנית, תורנית, אם תרצו לקרוא לזה, מבחינת השומרונים. זה המקום ששם הם מקימים את המזבח, זה נמצא בעשרת הדיברות, כן? זה לא סתם איזשהו מצווה אחת מתרייג, אלא זה ממש בעשרת הדיברות. אם אנחנו הולכים למקורות, שוב, גם אנחנו לא יודעים באמת, ויש על זה הרבה מאוד ויכוחים בין החוקרים, ממתי הנוסח, מה הנוסח המקורי, האם היה נוסח מקורי שממנו השתמרו הנוסח שיש בידינו היום במסורה, וגם הנוסח שומרוני, האם הנוסח שומרוני הוא מאוחר הרבה יותר מהנוסח המקרא, יש על זה הרבה מאוד דיונים, אני לא נכנס לזה, זה עולם ומלואו. אבל יש לנו, מסתבר שיש לנו במסורות, מסורות ימי ביניימיות, יש לנו גם כל מיני ספרים ששוב, ספרים שנכתבו מאוחר, אולי מדרשים, אפשר לקרוא לזה מדרשים שומרניים, אבל שמדברים לא רק על חמישה חומשי תורה. אחד מהם זה ספר יהושע, שנקרא ספר יהושע השומרוני, כן, או ספר יהושע השומרון. כתוב מקום אשר בחר, נכון, נכון. אין אזכור על הר גריזים עצמו, אבל יש במקום אשר בחר, כלומר, ידוע לכולם, לכל מי שקורא את הנוסח השומרוני, אם תרצו, במאה השלישית, רביעית, חמישית, לא יודע, לספירה ואילך, הם יודעים כולם שהמקום אשר בחר זה בהר גריזים. אבל השם הר גריזים בעצם מופיע לנו רק בהקשר, כתוספת, כן? רק בהקשר הזה. בספר יהושע מסופר בעצם את הסיפור של כניסת בני ישראל לארץ, וגם הרבה אחרי, כן? ספר יהושע השומרוני הזה מסתיים אחרי הסיפור של נבוכדנצר, זאת אומרת, הוא בעצם מספר תקופה מאוד מאוד ארוכה באיזשהו פרספקטיבה אחת, ומסופר שם על יהושע שהוא מוגדר שם כמלך ישראל, כן? לא סתם כמנהיג, כממש כמלך הראשון, ורשום על הכיבושים שלו, הכיבוש של יריחו והכיבוש של האי, פחות או יותר מקביל למה שאנחנו מכירים בספר יהושע מהתנך, עם כל מיני מדרשים ודברים אחרים שנכנסו. ואז יש תיאור כזה אחרי כל הכיבושים. לאחר מכן החלו בני ישראל לבנות את אחוזותיהם, לעובדן עבוד מלא, לעבוד את ריבונם עבודה רצויה, ולשלוח כל יום את הקורבנות הדרושים להם. כלומר, אחרי הכיבוש הגענו למנוחה ולנחלה שאפשר לעשות את העבודה. ויגלה להם האל את הברכות וישמור עליהם עד אשר סרו כל הרעות. ולא יכול היה אף אחד מן המלכים האויבים לגזול מהם דבר, ממש תיאור פסטורלי שכזה, עד אשר היו עולים המונים מכל עיר, לאן? להר הברכה. שלוש פעמים בשנה, בטובה, בשמחה ובגיל ובשלטון. כלומר, המקום, התיאור, שדרך אגב, אם אנחנו הולכים לתנך שלנו, לא מסופר, ועל ירושלים, לא מסופר לנו יותר מדי על עלייה לרגל לירושלים. אולי במלך חזקיהו, יאשיהו, שזה משהו לא מסופר כל כך. פה מספרים על עלייה לרגל, ועלייה לרגל היא לא, כמובן, לא לירושלים, אלא להר הברכה. ודילגתי בהמשך הספר, ומסופר הסיפור הידוע והמוכר, שעד היום השומרונים חוזרים עליו בכל פעם, כן, כל פעם שהם מגיעים לפה, למוזיאון של השומרונים, אפשר לשמוע את הסיפור הזה בפיהם. ויפול ריב בין פנחס ובין בן דודו אילי, או אילי, נכון, בגרסה שלנו, פירוש שמו הרמאי, ככה ספר יהושע, האיש התואם משבט איתמר, זה צריך להיות, זה טעות, אחי אלעזר הכהן, והייתה כהונה לשבט פנחס, כן, הוא היה הבן דוד, הוא לא היה מהצאצא של שבט פנחס, הוא היה מאיתמר, והיה מקריב על מזבח הנחושת ומזבח האבנים, והיה האיש הרמאי הזה בן 50 שנה עשיר, שולט על בית האוצר של בית ישראל, ועלה בידו להשיג באמצעות חוכמת הכישוף עושר אשר נוסף על עושרו ויירותו וכו' וכו', ובירותו
כי גדל כוחות, זאת אומרת, הבן אדם התמלא גאווה, התמלא גאווה, התמלא גאווה, ואז לראותו כי גדל כוחו, התנסה ויאסוף לו קבוצת אנשים, ויאמר להם, אין אני, למה זה, אופה, משהו קרה פה, אני רואה שזה נחתך פה, דווקא הדבר הכי חשוב נחתך פה, אין אני מרשה לעצמי, כי, טוב, צריך לבדוק בדיוק את הנוסח, בכל מקרה, תאמינו לי, במשפט שכתוע פה, כתוב שהוא בעצם עוזב את הר הברכה, את הר גריזים, והולך לסיילון. איפה זה סיילון? שילו. שילו. כן, ושם הסיפור, שזה מתקשר עם הסיפור שלנו בתנ"ך, על אלי בשילו. כלומר, הפיצול לפי ספר יהושע השומרוני, היה כבר בימי, כן, בימי אלי או אילי, ומאז בעצם יש פיצול בין אלה שממשיכים לעבוד בהר גריזים, לבין אלה שעובדים בשילו. זה הפיצול הראשון שמדובר. בנוסח אחר, או במדרש אחר שמופיע בימי הביניים, מביא אותו אבו אל-פתח, וזה התרגום. בתחילת מלכות שאול, קצת אחרי, נפלה מחלוקת בין אלה מבני ישראל שסטו מן הדרך, חלק מהם רצו לקבוע את המרכז בשילו, וחלק מהם רצו לחזור להר גריזים. אותו דבר, רק איזה דור אחד או שניים אחר כך, ואילו חלק מהם אמרו, לא שם ולא שם. זאת אומרת, היה אפילו איזשהו פצלות משולשת. ושם מסופר, כבר נולד אדם שיקבע מקום מקודש אחר, זה דוד בן ישי מבית לחם, משבט יהודה. זאת אומרת, יש את אלה שנערו אחרי הגריזים, אלה שנערו אחרי שילו, ויש כאלה שנערו אחרי דוד, שהלך למקום אחר, ובסופו של דבר המקום הזה הוא ירושלים, כמובן. אגב, לדוד, יש כל מיני מחקרים על הדבר הזה, על דוד, אצל השומרונים, הוא מופיע בשני הכובעים, דוד המלך. בחלק מהמקרים הוא מסופר איך הוא דווקא עבד בהר גריזים, ובחלק, שוב, בחלק מאותם מקורות ימי ביניים, כן, אותם מקורות מאוחרים, מספרים על איך הוא עזב את העבודה בהר גריזים ועבר לירושלים. בכל מקרה, שוב, המטרה שלנו פה לא להיכנס למסורת הימי ביניימית, אלא לנסות להבין מה אנחנו למדים מזה על הר גריזים, בהקשר מקראי, בהקשר לתקופות הקדומות. אז אנחנו רואים שהר ברכה, לפחות לפי המסורת השומרונית, הר גריזים, הוא מקום של פולחן, מקום של עבודה, מקום שמעלים לשם קורבנות, מקום שעולים לשם לרגל. למה זה לא המשיך לתנ"ך שלנו? כי היה פיצול. זו הגרסה השומרונית שמופיעה במקורות. יוסף בן מתתיהו מספר לנו סיפור אחר לגמרי. בספר קדמוניות היהודים, מספר את קורות עם ישראל מבריאת העולם ועד עד שלהי ימי בית שני, עד ימי יוסף עצמו. וכשהוא מספר על התקופה הפרסית, בסוף התקופה הוא מספר דבר כזה, לא יודע אם נקרא הכל, אבל קצת נדלג, שנפטר יוחנן. מאיר סיפר את הסיפור מצוין, אז לא צריך לקרוא את הכל, אבל אתם יודעים שבעצם מדובר על כהן, אחד מהבנים של הכהן, שכן, הסתכסך או רצה, שוב, הכל מתחיל תמיד מאיזשהו קנאה ותחרות בין אחים, בין בני דודים, זה תמיד איכשהו כך, לצערנו. או בגלל... כן, נכון, כן, היא התירוץ, כן, אבל זה... אז הביאו לו את, כן, את ניקסו, שהתחתן איתה, וכך סנבלת, ושמעתם את הסיפור, אז לא נחזור על זה, סנבלת מציע לו לשרת בכהונה גדולה, במקדש החדש שהולך ונבנה. אנחנו מדברים על סוף ימי דריווש, הדריווש האחרון, שזה בעצם ממש שלהי התקופה הפרסית, ממש כמה שנים ספורות, סליחה, לפני שאלכסנדר הגדול, אלכסנדר מוקדון, בא וכובש את השטח של האימפריה הפרסית. כן, אז הנה, ואמר שיבנה על הר גריזים, שהוא הגבוה ברי שומרון, בית מקדש הדומה למקדש בירושלים. אז לפי יוסף מתתיהו, אנחנו עדיין למדים שיש פה, הר גריזים זה מקום של פולחן, מקום של מקדש, אבל הוא מייחס את זה לסוף ימיו, לסוף ימי התקופה הפרסית. זאת אומרת,
נכון, נכון, מיד אחרי זה בא, נכון, הקטע של אלכסנדר, זאת אומרת, אנחנו מדברים ממש על ימי בית שני, אפילו לא הימים הראשונים של שיבת ציון, כמו בעזרה למלחמה, אלא קצת אחרי. וזה בעצם אומר שכל מה שהרצינו עליו עד עכשיו, לפי יוסף מתתיהו, בכלל לא שייך, הוא לא מתחיל, ואולי סתם בזבזנו את הזמן. אז בואו נראה מה אומרים על יוסף מתתיהו. זה האמת שעד שיצחק מגן והצוות של קמת ארכיאולוגיה חפרו פה, החל משנות ראשית שנות ה-90, התחבטו החוקרים על יוסף מתתיהו, על האמינות של הסיפור הזה, כי הסיפור הזה מצד אחד הוא דומה מאוד לסיפור שמוזכר בספר נחמיה, גם את זה מאיר הזכיר, שזה קצת יותר קדום לכאורה בזמן, ומצד שני היו כאלה שאחרים שאמרו מה פתאום, המקדש הוא בכלל יותר מאוחר, ויוסף מתתיהו הלביש את זה על משהו מהתקופה הפרסית, זה בכלל איפשהו במאה השנייה לספירה, לפני הספירה או משהו כזה, או יותר מאוחר, היו כמה דעות. החפירות של קמת ארכיאולוגיה בראשות איציק מגן, פה, במתחם פה, גילו לנו שהסיפור של יוסף מתתיהו לא מומצא, ובאמת יש לנו, נכון שהרוב השרידים שרואים, חוץ מכמובן השרידים הביזנטיים, אבל השרידים של העיר הקדומה יותר, עיר המקדש השומרונית, הם שרידים מהתקופה ההלניסטית, מאוד שלישית, מאוד שנייה לפני הספירה, אבל יש גם שלב קדום, והשלב הקדום מתוארך עם מטבעות ועם קצת קרמיקה, כלים עתים וכלים מהתקופה הפרסית, לתקופה הפרסית, אפילו לפי איציק מגן, הוא רצה לתארך את זה למאה החמישית לפני הספירה, אפילו עוד לפני ימי דריווש הזה בסוף התקופה הפרסית, והנה השרידים שבטח ראיתם גם בשטח את השער, ויש פה איזשהו מתחם של חומה, כשהמתחם באמצע נבנתה, כן, נבנתה עליו מהכנסייה, שכנראה שיתחה לגמרי את מה שהיה לפני כן, ולכן זה, אלה הם השרידים, אולי היחידים שאנחנו מזהים מהתקופה הזו. ופה נכנס מחקר חדש, אני לא יודע אם הזכרתם אותו, ממש מהשנה האחרונה, לפני שנה, וזה מחקר של ערן, אם זה לא עובד, של ערן אריה, דוקטור ערן אריה, מאוניברסיטת חיפה, אז, זאת אומרת, הוא כתב את זה בעקבות, הוא היה במשך שנים עוצר במוזיאון ישראל, ו... ערן אריה, לפני שנה, בכנס חידושים בחקר ארכיאולוגיה של ירושלים, גילה דבר מאוד מעניין, או הציע לפחות דבר מאוד מעניין. קודם כל, הוא התייחס לשער הזה, והוא אמר, השער הזה, שער, כן, שער של שישה תאים שנמצא בחלק הצפוני של המתחם, אנחנו לא מכירים דבר כזה מהתקופה הפרסית. או יותר נכון, אנחנו מכירים שערים כאלה בתקופת הברזל, חצור, מגידו, גזר וכן הלאה, ודיברתם על זה. היינו שם, דיברנו שם בעטרות. יפה. נתנאל, מה המסקנה? אז אם אתה הולך על יחזקאל במגילת המקדש, אתה רואה שיש קבורים מהתקופה, אבל אם אתה הולך לפי הממצא בשטח, כן, מתקופת הברזל. יפה, אז יש פה שער שהוא מתקופת הברזל. עכשיו, זה מעניין. זאת אומרת, אם השער הוא באמת מתקופת הברזל, זה חידוש סנסציוני. זה אומר שבהר גריזים היה לא כפר. אפשר להגיד, טוב, נו, אז היו חבר'ה שהתיישבו בתקופת הברזל, נו מה, גם האנשים פה שסוקרים יספרו לכם שיש התיישבות. יותר מזה, אבל אני אומר, זה הרבה יותר מזה, זה לא רק שיש ברזל, זה יש ברזל נוניחה. יש התיישבות. רגע, יש פה, אז יש פה שער, יש פה שער, שער זה אומר איזשהו מתחם, מבוצר, כדי, אם אני בונה שער זה אומר שיש לי פה, או מקדש, או איזשהו משהו מלכותי, אבל ערן אריה לא הסתפק בזה. אם הזכרתם אותו, אז בטח הזכרתם גם את הדברים האחרים. ערן אריה בעצם יצא מהכותרות שהוא נמצאות במוזיאון ישראל, שהכותרות האלה נמצאו, אז כבר הזכרתם, כן, נמצאו בחפירות פה בהר גריזים, כן, וההצעה שהציעו בזמנו איציק מגן ביחד עם אפרים שטרן הייתה שהכותרות האלה, בגלל שזה כותרות שאנחנו מכירים
ככותרות במבנים מפוארים מלכותיים מתקופת הברזל, ככל הנראה זה כותרות שהביאו אותם משכם וסחבו אותם כל הדרך למעלה. יש פה מישהו מתנדב לעשות את זה, לסחוב את הכותרות האלה מלמטה למעלה? היה להם המון מתנדבים, השאלה למה, והשאלה אם אנחנו מכירים את זה. מכירים את זה במקומות שסחבו, אנחנו מכירים שלוקחים מצד לצד, מתחק קטן, אבל להעלות את כל זה להר, ולשים אותם, או לזרוק אותם בצד, או לשים אותם באיזשהו מבנה, זה קצת קשה. זה קצת קשה. ואם אנחנו אומרים שיש לנו שער מתקופת הברזל, יש לנו גם שער וגם כותרות מתקופת הברזל, אז זה כבר אומר, זה נותן לנו עוד סימן שאלה, אולי כן יש פה איזשהו מתחם מתקופת הברזל, ולכל זה הוא הוסיף את הלוח הזה. עכשיו, זה לוח שערן אריה לקח מהספר של הר גריזים, הספר של איציק מגן שמפרסם את החפירה, כן, זה לא דוח ארכיאולוגי מקיף ומלא, אלא זה איזשהו, נקרא לזה דוח ביניים, כן, גם עם הרבה תמונות, כן. עכשיו, אז הוא ליקט מתוך הדוח הזה וראה שיש פה כלים שהם מובהקים, מי שמכיר קצת קרמיקה יודע שזה כלים מובהקים מתקופת הברזל, סיר הבישול המפורסם, והקערות האלה, כן, וכן הלאה. עכשיו, בשיחה שערכתי עם אבגני אהרונוביץ', שחפר במשך כל השנים האלה עם הגן, הוא אמר לי, בטח, מה, זה נראה לך שזה רק זה? יש מלא קרמיקה ברזלית שמצאנו במילואים, לא כלים שנמצאו על רצפות של תקופת הברזל, אבל במילואים. עכשיו, אם יש לנו הרבה קרמיקה ברזלית, ויש לנו שער, ויש לנו כותרות, אומר ערן אריה, לא אהרון טבגה, אומר ערן אריה, יש סיכוי סביר שיש לנו שלב קדום יותר לתקופה הפרסית שנמצא על הר גריזים. ואז הוא נותן כמה הצעות למה יכול להיות פה, שהמוטיב המרכזי, שאם אנחנו מדברים על משהו מפואר, עם כותרות ועל שער, ואני עכשיו מוסיף את כל הפסוקים שראינו קודם, שהר גריזים יש לו משמעות של מקום פולחן, אז אולי יש לנו פה מקום פולחן קדום כבר מתקופת הברזל. מתי בתקופת הברזל? הוא הוציא מאוחר, הוא הוציא אחרי חורבן שומרון, אחרי חורבן בית אל. זה כבר ספקולציות שאפשר להיכנס אליהם, אבל אם ההצעה שלו נכונה, אני חושב שזה רעידת אדמה. בכל החקר של, לא רק של הר גריזים ושל ארכיאולוגיה, בכלל של כל החקר היהדות והשומרונות. כי אם אנחנו... תמיד שאני הייתי מביא לפה את הסטודנטים, אני הייתי אומר להם, תקשיבו, אני מספר להם, אנחנו שומעים את כל הסיפור אצל יפת הכהן והכל טוב, ואז אני אומר להם, תקשיבו, ארכיאולוגית, אין לנו שום דבר מלפני בית שני. ואם יש לנו משהו לפני בית שני, אז זה נקודה מעניינת. שמות התנ"ך לא מהסס לספר לנו על בית אל ועל דן, ואפילו על רפורמות ישראל שעושות אותו שמה. על הגריזים הוא לא מספר לנו. נכון, נכון. הוא לא עושה שום רפורמה, אין שם שום הרס. הוא לא מספר לנו, אבל תכף נראה על מה הוא עוד לא מספר לנו. על מה הוא עוד לא מספר לנו. אז בואו נראה, בואו נאמר ככה, המסקנה של ערן אריה, שהיה לנו אתר פולחני בתקופת המקרא על הר גריזים. ושוב, אני חושב שזה, אני לא יודע איך אמרתי את זה לערן, הוא כזה אמר, אני פרסמתי את שלי וזהו. אמרתי לו, תקשיב, אתה מבין איזה רעידת אדמה אתה... לא, בכל המחקר, כי יש איזה הרבה השלכות לכל מיני כיוונים. אני רוצה לקחת את זה לכיוון מעניין, כי לאחרונה עסקתי קצת בנושא של מקומות פולחן בתקופת הברזל, ומה אנחנו בכלל יודעים על מקומות פולחן בתקופת הברזל. ואני חושב שהתמונה הזאת אולי ממחישה לנו טוב, כי צריך לזכור, גם אם היה פה אתר פולחן, אנחנו לא יודעים, או אין לנו שום עדויות, על זה שהיה פה התיישבות של איזה עיר או משהו כזה. להפך, אנחנו יודעים שהייתה עיר מאוד מאוד גדולה וחשובה פה למטה. העיר שכם, נכון? העיר המרכזית ביותר בחבל ההר במשך כל התקופות. יפה, אז בואו נראה מה אנחנו יודעים על שכם. אנחנו יודעים על שכם תל בלטה, כן, כי שכם המודרנית היא נאפוליס, זה העיר הרומית שזזה או ישבה על, כנראה על כפר אחר. על בית
שהיה, יותר קרובה לבית מילו אולי, אם זה, כן? אבל מהתקופה הכנענית, שבמקומות מסוימים אולי אפילו המשיכה גם לראשית תקופת הברזל, אנחנו מכירים מקדשים או מקומות פולחן כמעט בכל עיר. בכל עיר כנענית שמחשיבת עצמה היה לפחות מקדש אחד. ונתתי פה דוגמה לחצור ולמגידו וללחיש פה מימין, שהיום כבר אני כבר לא סופר כמה מקדשים, כי כל פעם מוצאים עוד מקדש, נכון? יש מקדש החפיר והמקדש החדש שגרפינקל מצא והמקדש שען. וגם בשכם יש לנו את המקדש עם המצבה. זה מקדשים כנעניים. מה בעצם המכנה המשותף של המקדשים האלה? זה מקדשים שנמצאים בתוך עיר, עיר מלאכה או כזה או אחרת, ומשמשים את האליטה של אותה עיר. בתקופת הברזל, או בוא נגיד ככה, מאז כניסת בני ישראל לתמונה, כן, עם ישראל לתמונה, או לפחות אלה שמיישבים את אזור ההר, אנחנו רואים משהו אחר לגמרי. הנושא הזה של מקדשים בתקופת הברזל, זה משהו שנדון ב-20-30 שנה האחרונה בכמויות, זה אספתי פה רק מאמרים וספרים, רק מה-10 שנים האחרונות, אולי אפילו פחות. הם כותבים מלא, למרות שבפועל המידע שיש לנו הוא מאוד קטן, המידע הארכיאולוגי. אם נסתכל על מפה של אתרי פולחן שאנחנו מכירים מתקופת הברזל, אז ונתמקד באזור ההר המרכזי, אז נראה שבפועל אין לנו יותר מדי ארכיאולוגית. אני עוזב שנייה את המקורות בצד, תכף גם נחזור אליהם. אנחנו, שוב? קייפה לא מופיע פה, ויש עוד מקומות שלא מופיעים פה. קייפה, נכון, לאחרונה, אתה צודק, שדוד אוסישקין הוציא מאמר שקייפה זה אתר פולחני. לא החופר גרפינקל כמובן, ולא אחרים לא מסכימים עם זה, כי זה... יש שם חדר פולחני, יש לנו חדרי פולחן, אתה רואה גם בצהוב פה אפשר לראות, גם בתנך וגם במגידו ורחוב ובתרצה. אבל אנחנו מדברים על מבנה של ממש, מבנים פולחניים שאנחנו מגדירים אותם כמקדשים או משהו כזה, אנחנו כמעט ולא מוצאים. ובעצם אם אנחנו מדברים על האזור ההר המרכזי, אנחנו מדברים על שני אתרים, והוספתי עוד שלישי למרות שהוא מחוץ לגבולות שלנו. אז אנחנו מדברים על מוצא, שזה המקדש שנחשף לאחרונה, בעשור האחרון, וממשיך להיחשף מתחת לגשר של סיבוב, של סיבוב, של אין סיבוב מוצא, כן, של הגשר החדש, ו... אין סיבוב. יפה, ונגיע עוד רגע גם אליו. יש את המקדש בערד, שהוא מקדש מאוד מאוד מיוחד, במצודה, שהיא מצודה שנחשבת כמצודה צבאית, יש לנו שם פתאום מקדש עם ממש כל המזבח ודביר והכל, וזו שאלה טובה למה יש שם את המקדש הזה, כי זה באמת די מיוחד. בדן, אני שם כאן את דן, למרות שבדן לא מצאנו באמת את המקדש, מצאנו את המזבח הגדול במקום שככל הנראה היה שם מקדש, יש שם מקדש הלניסטי, אבל אני מזכיר את דן, כי תכף נזכיר את בית אל, ודן ובית אל הרבה פעמים הולכים ביחד, אבל צריך לזכור שדן נמצאת מחוץ לאזור ההר. דן נמצאת ממש בעמקים, ואני אתקדם, כן, מהר, ומה קורה בדן, ומי השפיע על דן, והרמים שישבו בסמוך השפיעו, והפיניקים שישבו בסמוך, אני לא יודע אם אפשר לקרוא לזה פולחן ישראלי בדן. נכון, אבל במה שאנחנו רואים, מה שנשאר לנו, השרידים שנשארו לנו, לא ברור אם זה מאפיין, אבל גם נגיע לדן תכף. אני רוצה לקחת עוד אתרי פולחן נוספים, שאנחנו מכירים יותר מהמקורות, ולראות מה אנחנו יודעים על האופי שלהם, של הפולחן הישראלי, נקרא לזה כך, בתקופת הברזל. אז קודם כל יש לנו את הר עיבל, שזה עוד, אפילו לפני ברזל, ברשתיים, זה ברזל אחד, קדום, לא שכחתי, יש לי את זה בחכה. והר עיבל, כן, האתר הפולחני שמצא אדם זרטל, עם כל הוויכוחים שיש עליו, כיום, אחרי שאדם החזיר את נשמתו לבורא, יותר ויותר חוקרים חוזרים ומסכימים עם זה שזה אתר פולחני. גם מתל אביב, אלה שלא רצו להסכים איתו. אבל, זאת אומרת, אף אחד היום לא יתווכח אם זה אתר פולחני, אם זה בדיוק המזבח או לא, זה אריה ייתן לכם הרצאה אחרת בפעם אחרת. אבל
שימו לב מה אנחנו יודעים על הר עיבל. הר עיבל מופיע בדיוק באותם מקורות, חוץ מיותם. הוא מופיע, כן, גם בספר דברים, גם בספר דברים כפזיין, שוב, וגם בביצוע בפועל של מעמד הברכה והכללה והקמת המזבח בהר עיבל. אין לנו יותר שום אזכור של הר עיבל בתנ"ך, למרות שוודאי שהוא אתר פולחן מרכזי. עכשיו, שימו לב גם איפה הוא נמצא, שזה שוב חשוב. דיברנו על זה שהר גריזים נמצא מחוץ לעיר שכם, גם הר עיבל נמצא מחוץ לעיר. כלומר, לא בונים את האתר הפולחן בתוך העיר שכם, בתקופה הזאת יכול להיות שהיא עדיין כנענית, אבל האתר נמצא מבחוץ, וזו נקודה חשובה. כי גם אתר הפר שהוא מאותה תקופה, גם הוא איזשהו אתר שעמי מזר חפר אותו בגלל הפר הזה שמצאו שם, וטענו שאיזשהו אתר פולחני שלא נמצא בסמוך או בתוך עיר, אלא נמצא איפשהו בשטח פתוח, שזה בעצם פולחן מסגנון אחר לגמרי, זה לא איזה עיר שיש לה אליטה, שיש לה מקדש בפנים, אלא... כן, אלא בצפון השומרון, אלא זה באתר שהוא אתר פתוח, מקום שהוא נגיש לכולם, לא רק בתוך איזה מקום מסוגר, בתוך עיר, כמו שאנחנו מכירים במקדשים הכנעניים. אם נלך לשילו, שילו מוזכרת לנו כמקום המשכן, אז לאחרונה הרציתי בכנס שילו והראיתי גם את ה... שוב, מה אנחנו יודעים מהפסוקים, שזה היה ליד השער, זה אולי היה מחוץ לעיר, יש כל מיני רמזים כאלה ואחרים, ואם אני לוקח את זה כאותו מכלול, אז ככל הנראה, האתר הפולחני בשילו יתקיים לא בתוך היישוב שילו, ממש במרכז, כמו שלמשל ישראל פינקשטיין חושב, או סקוט סטריפנינג שחופר שם עכשיו, אלא אמור להיות איפשהו מחוץ לעיר המבוצרת, לפחות בתקופה הכנענית, אבל כנראה זה העיר שההסתרות שלה בתקופות אחרות, אולי בצפון, אולי בדרום, אולי בהר אחר לכיוון אלי, הכל יכול להיות, אבל... אחי בתרפיד, אני לא חושב, אבל זה גם אתר שנמצא מחוץ לעיר. אני רץ מהר קדימה כי הזמן שלי נגמר. מה שמעניין, שממש צמוד אליו, אתר פולחן שנזכר בתורה, כמשהו שבילי, כסל מיכר, מוזכר יותר פעמים... מאשר שילו, יפה מאוד. ואני פשוט, אני אגנוב עוד שתי דקות, אבל... ירושלים, המקדש בירושלים לכאורה זה הדבר, נכון, המקום שמוזכר כל כך הרבה פעמים בתנ"ך וכולנו מכירים אותו. איפה המקדש בירושלים נמצא? זה מטעה. המקדש בירושלים, המקדש לא בירושלים. היום הוא בירושלים, אבל המקדש, תסתכלו, נמצא על איזשהו גורן מחוץ לעיר, נכון? גורן ארוונה יבוסי, כן? ככה זה נראה בסרטוט של לין ריטמייר, כן? איזשהו גורן בגבעה מעל העיר, ואם אנחנו מסתכלים גם על המפות, נדלג כרגע על שיטת פינקלשטיין, אז אתם רואים שעיר דוד היא פה, והר הבית, בית המקדש הוא פה, זה נמצא ממש מחוץ לעיר. נכון שהיום, זה בתוך העיר, יש לנו את הר הזיתים, אבל בתקופה הזאת, בתקופת המקרא, תקופת הברזל, מקום הפולחן נמצא מחוץ לעיר. לא בתוך עיר דוד, בתוך הארמון, ליד הארמון, אלא מחוץ לעיר. כן, ושוב, אני מדלג על כל מיני הוכחות למה הדעה שבהר הבית היה ירושלים הקדומה, כבר כתבו על זה יותר מלפניי, אבל בעיקר זה שהמקדש לא נבנה בתוך העיר, זה בדיוק הפוך מהגישה הכנענית. כן, פינקלשטיין שהוא רגיל לחפור במגידות, המקדש הכנעני, אז הוא רגיל שהכל צריך להיות בפנים, לכן הוא חושב ששילו בפנים, ולכן הוא הזיז את כל ירושלים להר הבית, כדי שהמקדש יהיה בתוך העיר. אבל בעצם התפיסה של מסורת הפולחן הישראלית מדברת על זה ש... הפולחן מחוץ לעיר, ואני אסיים רק בדוגמה של בית אל. בבית אל חפרו הרבה מאוד שנים, לפני הרבה מאוד שנים, אמריקאים, אם תקראו את זה באנגלית, במשפט אחד, מאוכזבים. באנו למצוא את מקדש ירובעם, את מקום הפולחן, ולא מצאנו, למרות שהם מאוד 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 ניסו בכל החפירות שלהם, ולאחרונה הצענו לזהות את אתר הפולחן, בגובה 914, דווקא מחוץ לעיר, גם כן, גם הפסוקים, שקודם כל הם לא מדברים על מקדש, מדברים על מקום שהוא פולחן הרבה יותר פתוח לקהל, איזשהו מקום של אשרה, מזבח. אנונימוס מזהה אותו מחוץ לעיר. נכון, זה לא המצאה שלנו, כן. אבל זה מקום שהוא לא איזה מקדש, שהוא שוב מקדש עירוני כזה עם הרבה ארכיטקטורה, אלא זה בעיקר מקום פתוח, שיש שם אולי קצת במות, קצת מזבחות, והמיקום שלו ברור שהוא מחוץ לעיר, לפחות מפי המסורות הקדומות של ספר בראשית,
אכן זה האתר שהצענו לזהות אותו עם האתר הפולחן. אני מדלג מהר, אבל זה, בסקר של פינקשטיין זה היה רק איזה אתר עם פזורת חרסים, אבל בסקר שעשינו ואחרי זה בחפירה ראינו שזה אתר קצת יותר. תראו כמה קערות מצאנו ובכלל כלים, כולם מתקופת הברזל, הכל בריבוע אחד קטן. מי שהיה פעם בחפירה יודע שזה מלא, זה מלא, אנחנו מדברים על, זה רק מה שציירנו, כן? זה מעל 200 כלים בחצי מטר בתוך ריבוע, כלומר ריכוז מאוד מאוד גדול של כלים מתקופת הברזל, בעיקר קערות, שמלבדות לנו אולי על כל מיני מנחו, או כל מיני, כן, מה שנקרא באנגלית פיסטינג, כן? שעושים איזשהו משתה על האש כולם ביחד כחלק מהפולחן. עצמות, רוב העצמות הן עצמות כשרות, ומצאנו גם כמה שברי צלמיות, הכל באותו ריבוע אחד קטן שחפרנו, ושוב, ואם מצרפים את זה לנתונים הגיאוגרפיים, ומה שאנחנו יודעים מהמקרא, אז זה אתר שהוא נמצא מחוץ לעיר, וזה לא הדוגמאות היחידות, ביקשת גבעון, יש לנו פה גם את גבעון, גם הרמה ששמואל יוצא מהעיר להקריב, ואז פוגשים אותו, יש לנו בפנואל שמזוהה מחוץ לעיר מחניים, ועוד כמה וכמה דוגמאות, אפילו עבודה זרה שנעשית בתקופה הזאת, אנחנו יודעים ששלמה לא רק את בית המקדש בנה מחוץ לירושלים, אלא גם את כמוש, כן, במה לכמוש שיקוץ מואב, הוא גם בנה בהר הזיתים, בהר שמחוץ לירושלים, וכמובן על כל גבעה גבוהה ותחת כל עץ רענן. אני מוצא נדלג על זה, למרות שיכול שגם במוצא זה נמצא בחוץ, אפילו בתל דן יש כאלה שמציעים שזה נמצא מחוץ לאתר, כי לא מצאנו חומה בתל דן, אבל זה סיפור אחר. אני חייב לסכם, האופי של הפולחן הזה, כמו שקצת כבר הזכרתי, זה אופי שונה מפולחן של מקדשים כנעניים. זה לא משהו שסגור לאליטה, להפך, זה משהו שכולם באים להתפלל, כולם באים לזבוח, זה אמור להיות מקום פתוח, ולכן זה נמצא מחוץ לעיר, במקום שהוא נגיש, במקום שכולם יכולים לבוא ולהגיע. ואם אני חוזר להר גריזים, יכול להיות מאוד שיש לנו עוד אתר פולחן, שמוזכר במקורות כאתר פולחן, ושימש לא כשוב איזה מקדש עירוני סגור בעיר, אלא אתר מרכזי ששימש כפולחן בתקופה הזאת בממלכת ישראל. האם זה היה במקביל לבית אל, אחרי בית אל, אנחנו עדיין לא יודעים, אבל יותר מאוחר אומץ על ידי השומרונים כמקום היחיד כהר גריזים, וכמובן שצריך עוד מחקר נוסף גם על הממצא הזה עצמו מהר גריזים וגם מקומות אחרים כדי להרחיב על התופעה יותר. אז זהו, גזלתי יותר מדי ותודה. לחזור לשקף הראשון. ראשון. זה 40 שקופיות, זה... כן. זה עם ארבע פעמים של הר גריזים.